פשוט לא היה לו פחד. באמת, באמת שלא היה לו פחד. אנשים פה לא פחדנים, אבל כשאתה רואה דברים חריגים, זה הוא. כי לא היו אנשים כמוהו בעולם. הוא היה בן, בן אדם אחד יחיד במינו, שאין, אני מנסה להסתכל היום, לראות אנשים, ואין אנשים כאלה. היה מלאך אחד בארץ, שהוא נעלם. היה גיבור גדול, לוחם גדול, ציוני גדול, פטריוט גדול. פסקל הוא איש מיוחד. בכל מובן, בכל מובן המילה. איש מיוחד מבחינת הצניעות, איש מיוחד מבחינת היכולות, מורה רוחני לחבר'ה צעירים. ולא היו הרבה, היו כאלה שנשארו והיו קצינים, והיו זמן מסוים בקבע, היו מ"פים, השתחררו, אבל לא היה אף אחד שהמשיך להיות לוחם. לוחם, בקו הראשון. כל כך הרבה שנים, לא היה דבר כזה. זה גם לא דבר ברור מאליו. הכבוד להעניק לו את דרגת הרנ"ג בתקופת שירותו, כלוחם הוותיק ביותר בימ"מ, והלוחם הוותיק ביותר במדינת ישראל בכלל. פסקל הגדול, כן. זה שם דבר במדינת ישראל ובטוח בימון. אם יבדקו פה בכמה אירועים פסקל השתתף והיה בכוח העיקרי שעשה את עיקר העבודה, יראו שזה חלק גדול מהפעולות של הימ"מ. על אירועים שהוא היה, מה שאני יודע, זה באמת או מהצל"שים שהוא קיבל ואז קראתי. אפילו אירועים שהתפרסמו, הוא לא היה אומר שהוא היה שותף להם. היה יכול להתפרסם בעיתון אפילו אירוע, וכשהייתי שואל אותו, נו, אתה ככה מתוך גאוות יחידה, מה? ככה בחיוך שלו. זה בן אדם מיוחד, הוא מזן מיוחד שקשה למצוא היום אנשים כאלו. אני יכול לאורך ההיסטוריה, ואמרתי את זה גם בעבר, להשוות אותו. רק לאנשים הגדולים באמת, ואם אני הולך באמת אחורה, אז בר כוכבא, ובימינו מאיר ארציון, ופסקה. וזה בדיוק פסקה. זה אהבת ארץ ישראל, תורת ישראל ועם ישראל. הכל ביחד, כל המשולש הזה, שזה למעשה הבסיס, הבסיס האיתן פה של לוחמים בתוך היחידות. זה שלא ישכחו מי זה פסקל, כי זה היה איש ואגדה. מרגש להעניק היום עיטור מיוחד לרב נגד פסקל אברהם יוזל. ראיתיו בחיים, ואני יכול להעיד שהוא היה אגדה בחייו, לא רק במותו. הוא הוכיח לאורך כל השירות אומץ לב נדיר, דביקות שקיטה למילוי המשימות הקשות ביותר. הוא היה סמל של גבורה אלוהית, איש של כישורים נדירים. הוא נפל בקרב על משמר ביטחון אזרחי ישראל. יהי זכרו ברוך. ואני לא התארחתי לעצמי מה שקרה בשירה. והאלם היה עוד אלם. לא הבנתי איפה באים כל האנשים האלה, איפה באים כל הדמויות האלה של הממשלה, של הצבא, של ה... לא יודעת. אמרתי, אבל כולם מכירים את פסקל? כל האלה מכירים את פסקל? אז גיליתי שיש בן שאני לא מכיר. לא הכרתי.